שלום וברוכים הבאים למדיטציה זו שנועדה להאיר ולחבר אתכם לאינטואיציה שלכם. שבו או שכבו במקום נוח, עצמו את העיניים, קחו נשימה עמוקה ונעימה, הרגישו את האוויר עובר דרך האף שלכם, גורם לבטן ולפתח הזה שלכם להתרחב. נשפו והבחינו עד כמה הנשיפה החוצה מרגיעה. קחו נשימה עמוקה והרגישו כיצד גופכם מתרחב. נשפו ואפשרו לרגיעה להתפשט בגופכם. היו מודעים למחשבות בראשכם. אתם אולי חושבים על המשך היום או על דברים שקרו בעבר. אלו הדברים החזקים ביותר במודע שלכם, שיכולים להפריע ליכולת שלכם להקשיב לאינטואיציה שלכם. אז דמיינו לעצמכם שההטרדות היומיומיות ואירועי העבר הללו חולפים מול עיניכם כמו היו מראות בחלונותיה של רכבת נוסעת לפניכם שנעלמת באופק. הטרדות, המחשבות, הן פשוט באות והולכות, ואתם יכולים לשחרר אותן ולתת להן להיעלם. כך אתם יכולים לשחרר את הסחות הדעת ולתת מקום להתחבר ולהקשיב לאינטואיציה שלכם. עכשיו התחילו להתמקד ביכולות האינטואיטיביות שלכם. זהו החלק המעודן במודעות שלכם, שמדבר לכל אחד ואחת בדרכים שונות. חלקכם עשויים לחוש או להרגיש משהו. חלקכם עשויים לשמוע מילים או ביטויים מסוימים שמדריכים אתכם לבחור בחירות נכונות. אין זה משנה כיצד האינטואיציה שלכם מדברת אליכם. חשוב שנכיר ונעריך אותה. אמרו לעצמכם, אני סומכת על האינטואיציה שלי. התבוננות שקטה מלמדת אותי כיצד להקשיב לאינטואיציה שלי. ככל שאני משקיטה את מחשבותיי, כך יכולותיי האינטואיטיביות משתפרות. האינטואיציה שלי מנחה אותי. כל מה שנדרש ממני זה להקשיב היטב. אני מכבדת את האינטואיציה שלי. האינטואיציה שלי היא אחת המתנות הגדולות שלי. עכשיו הרשו לעצמכם להיכנס לרגיעה עמוקה. נשמו עמוק, שאפו ונשפו. שאפו פנימה הבנה ונשפו. הרגישו רגועים, מאוזנים ומרוכזים. עכשיו בקשו מהאינטואיציה שלכם לדבר אליכם.
לתת לכם הנחיה לגבי כל דבר שתרצו לקבל בעבורו תשובה או מסר. עצרו לרגע והמתינו בסבלנות שהאינטואיציה שלכם תשיב ותנחה אתכם לכל דבר שאתם צריכים לדעת. גם אם אתם לא מקבלים את המסר באופן מיידי, הוא בוודאי יגיע. הניחו לשיפוטיות לגבי המסר שמגיע. רק היו נוכחים ואפשרו למסר להגיע אליכם. הקשיבו לכל מה שעולה. מצוין. וכשאתם מוכנים לסיים את המדיטציה, קחו נשימה עמוקה ונשפו. ביטחו ושמחו על עצמכם ועל האינטואיציה שלכם. ופיקחו עיניים. פיקחו את העיניים נבונים.